להרחיב את הפינוי לכל השכונות הגודלות המפה. לא, לפנות. גם עם האש היא רחוקה מאוד? גם עם האש. אנחנו מדברים על 1.5 קילומטר, במהירויות כאלה של 50 קמ"ש, זה תוך שעה. אנחנו לא נעמוד. מה שאפשר לפנות ביום תפנות. עדיף לילה אחד ולשנות. עדיף לנו. אני מציע שנביא את הלשכה בצד אחד סיבונים, מוסגרת, יש מקומות שפרק את זה מהאוויר, הכל נשרף, אין מה שידלג. מה שישייה. יש מקומות שכן צריך כמות, אני מציע לא מקבל שרחה. לא, ההחלטה שלי, כל איפה שיש שייה שגובים מבתים לפנות, שלא יהיה סיכון מיוחד של אנשים. בסדר? עוד משהו, אני יכול לשאול כמה דקות. הצטרפו שני אנשים אלינו, אני גם אתן להם ציפי לבני חברת הכנסת, יושבת ראש האופוזיציה, באה אלינו להזדהות. אני רוצה להעביר, אני לא באתי הנה כראש האופוזיציה, התקשרתי בבוקר כדי לשמוע מה קורה, אני עוברת בחלק מהמקומות, רק להביע הזדהות, לשמוע אם אפשר לעזור. היום זה לא ימים של אופוזיציה וקואליציה, זה ימים שכולנו ביחד, כואבים את מה שקרה, מלאי הערכה למי שנלחם באש ולכל המערכות, והזדהות לתושבים. אני גם רוצה להוסיף משפט, אני באמת מעריך ומוקיר את כל מה שאתם עושים, בראש הרשות ואת כל הצוות. באמת, כל הכבוד. יש לנו גם, אמרתי, חללים מאחינו הדרוזים, היהודים, העברנו 10 הלוויות היום, לא פשוט. אני באמת מעריך את זה, גם אתמול כשנפגשנו, כל הכבוד. עכשיו יש לנו, איך אומרים, עוד יום, עוד יומיים להעביר את זה. כל כך הרבה מטוסים בשמיים, קרובים לבתים שלהם. עכשיו בחוץ יש שם מטוסים טורקים. דיברתם יותר עושים קודם. אז תגידו להם שהם טורקים. טורקים. אולי זה ירגיע אותם. זה חלק מהמסיבה. ואני רק רוצה להגיד דבר אחד, ככה לבחוש לאנשים שיושבים כאן. ואולי זה יעזור לי. אתם יודעים, עוספיא זה יישוב שמסביבו יש 100,000 דונם חורש פארק. תראו, זה מובלע, אם אתה סוגר את הכניסה ליוקנעם, ואתה סוגר את זה מחיפה, אין כניסה ואין יציאה. אני רוצה להגיד לכם שאין ביישוב הזה כבאית אחת. זה סתם, לא רציני. אין כבאית אחת ביישוב הזה. אתם יודעים שהשריפה הגדולה ביותר בעולם הייתה בקובה. ושם איזה זקן, שאלו אותו מה אתה אומר על השריפות? אז הוא אמר, השריפה הגדולה ביותר אפשר לגמור אותה בכוס מים, אבל בזמן הנכון. אני רוצה להגיד לכם שהיה אפשר לגמור את השריפה הזו אם הייתה כבאית אחת רק בעוספיא. אבל מה? בואו לא נבכה על חלב שנשפך. אנחנו כתושבים כאן, שאני חושב שמי שניזוק הכי הרבה זה התושבים האלה, שהם גדלו עם העצים האלה. אני אומר לכם, יש הבדל כשאתה, זה אחד הימים הקשים ביותר לנו, שאנחנו מחליפים את הצבע הירוק לשחור, שאנחנו נוסעים כל יום, אם לא פעמיים, 4 פעמים, ליד הכבישים האלה. דבר שני, זה קשה. קשה לאדם, קשה לאדמה, קשה לחיות, קשה לכולם. וזה עצוב. אבל מפה אנחנו צריכים רק ללמוד שדברים כאלה לא יקרו. אני יחד עם החברים שלי, אם זה מנהלי בתי הספר, ואם זה מנהלי מחלקות, ואם זה חברי הרשויות המקומיות, חברי המועצה המקומית בעוספיא,
וראשי הרשויות. אני חושב שהפמליה שאני רוצה להגיד לכם שאף שום דבר לא אורגן. כל אחד הגיע ביחידות. כל אחד הגיע כי פשוט מעבירים טלפון ובא להזדהות. חוץ מהשר שאמר שהוא רוצה להיות במצב בישיבה הזאת. לכן אני רוצה להודות לכולם. אני חושב שיש הרבה מה לעשות. יש הרבה עבודה. יש הרבה מאוד עבודה. אבל אנחנו נמצאים בסיטואציה כזו עכשיו, שלא צריכים לדבר על שום דבר, חוץ מאשר לדבר איך מכבים את השריפה הזו, ואיך מונעים שעוד מישהו ייהרג או ימות. על זה אנחנו רוצים לדבר. זה הדבר היחיד שאנחנו רוצים להביא. ולכן, אדוני השר, אנחנו נקבל כל מילה שאתה אומר. ואני אתן לסן, בבקשה לך. קודם כל אני מודה לרוג'ר המילים. הדבר המרכזי עכשיו זה כל אחד מתושבי עוספיא וכל אחד מקברניטי המועצה. אני רגיל לקרוא לזה עיר, אני חושב לקרוא לזה מועצה. ומנהיגי המועצה הזאת, אתם מבינים את זה, אתם מאומנים לזה, אנחנו הכנו את זה, אני ממש נראה לשמוע פה ג'י מדבר, הדברים שלפני זה היו כמעט צינית ועכשיו זה מובן מאליו. אנחנו נעזור בכל מה שנדרש, משרד הביטחון, משרד לביטחון פנים, איציק, שהוא אחראי, השר לביטחון פנים אחראי על אירועים מהסוג הזה, על אירועים פנימיים שהם לא מלחמה, ואנחנו נסייע לו כמובן בכל מה שנדרש, אבל קודם כל זה אתם, כל אחד במקום שבו הוא נמצא, לעשות את הדבר הנכון. את התקופה הקשה, הנוראית, היא מאחורינו. ה-24 שעות הראשונות הם תמיד הבעיה הכבדה ביותר. זה כבר לשמחתי מאחורינו עם אסון כבד של עשרות הרוגים, יש גם עוספיא, בין הסוהרים, היו גם עוספיא? לא, בין הסוהרים. בין הסוהרים באוטובוס. לא היו? איפה שלא יהיו, זה מה זה כמו לכן אני אומר לכם עכשיו לתחקר את זה, נלמד את זה היטב. אני עכשיו מגיע, כתב לי קור, זה רק אלוהים יכול לעשות בניו יורק, שהמקום שהייתי צריך להיות בו כרגע זה פגישה עם נציב הכבאות של ניו יורק, לראות מה הלקחים שלהם משרפות גדולות בצורת הארגון שלהם. בדיוק על הנושא הזה נסעתי לשם לדבר והגעתי לכאן חזרה. והנושא של שרפות הוא מאוד בעייתי, הוא לא פשוט, אנחנו נמצאנו את המענה הראוי, המטוסים שמגיעים מכל הסביבה הקרובה, כולל טורקיה, זה לא דבר מובן מאליו. עוד לפני כמה חודשים לא דיברו על זה בכלל, עכשיו פתאום זה כבר כאילו מובן מאליו, זה גם לא קורה סתם בצורה מקרית, אבל זה היה עכשיו בידיכם כל דבר, לטוב ולרע, ואנחנו לרשותכם בכל מה שנדרש. וזה מה שאנחנו נמצאים כאן. ואני מודה כמובן לראש האופוזיציה וציפי שנמצאת איתנו כאן, היא בטח אחרת לי, ואיציק שהוא מרוויח את כספו, אני שמח. שתדעו גם, יש גם ירדנים פה בעבודה, בולגרים, מעל 100 בולגרים בידיים, נכדים, ירדנים שנמצאים, מצרים שנמצאים, והפלסטינאים פנו אליי, אם אני יכול לקלוט גם מיהודה ושומרון. אנחנו בודקים את זה. יהיו שוהים בלתי חוקיים. אלה איתנו בשלום. אלה מדינות שאיתנו בשלום. לא בסדר. אולי בשורה טובה, כל העיר מחוברת בחזרה לחשמל, למעט שנה אחד שבכמה בתים. כי אני רציתי להעיר לגבי החשמל, ואתה עכשיו ענית לתשובה, כי אמרתי לא נוכל אפילו לעשות אמצעי תקשורת או התקשרות עם הילדים. אני מנהלת בית ספר, החשמל אצלי נפל כמה פעמים עוד היום כשעשינו מטה חירום,
אין רשת אינטרנט, אין תקשורת מחשבים, אני לא יכולה לבדוק מה שלומם של האנשים, ובטוח תאורה גם כן אין, במידה ואוכל לאכלס חלק מהמשפחות. אז אתה עכשיו סידרת את הכל. תודה. תודות למנהל המחוז שהרים את היד. אברהם. תודה, תבורך. אני רוצה להגיד שהעדה הדרוזית, ראשי הרשויות הדרוזיות אתמול ערכו ישיבת חירום, והעדה הדרוזית רואה בדבר הזה היא שותפה. אנחנו משתתפים בצערה של מדינת ישראל, של ממשלת ישראל, של כוחות הביטחון, המשטרה, כוחות הכיבוי, כוחות הביטחון, כולם, שירות בתי הסוהר. ואנחנו, הבתים של הכפרים הדרוזיים פתוחים בפני התושבים, גם בכל היישובים, הן יהודים והן דרוזים. אבל אני רוצה להגיד דבר אחד, אני רוצה להגיד שאנחנו מדינה שבדרך כלל מפיקה לקחים. ולצערי הרב, אנחנו לא עושים את הדברים קודם לכן. תסתכלו, יומיים, דיבר רג'י על השריפה, יומיים יש שריפה, או יום לפחות שלהם יש שריפה, ואנחנו צריכים, כבוד השר, לחכות למטוסים קפריסין, למטוסים יוון ומכל מיני מקומות. אני רוצה להגיד שצריך להתחיל לתעשת, וצריך להתחיל לבדוק את הדברים קודם כל, ומדברים על הראש היהודי ועל החוכמה היהודית וכל הדברים היהודים הטובים שמדברים איתנו בספרים. אני רוצה להגיד לכם, יש מזל שהמערב לא רוצה את המזרח חזק, ויש מזל שהשכנים שלנו קצת חכמים בלילה, זה הכל. אחרת מצבנו לא היה טוב. אני באמת כואב לי, אני נרגש, ואני רוצה להגיד שצריך להתחיל לתעשת וצריך לדעת לבדוק את הדברים בצורה נכונה. צריך להיות לנו במדינת ישראל כוחות כיבוי יותר טובים, כמו חיל אוויר. למה אין לנו כוחות כיבוי שכוללים מסוקים וכוללים כל מיני דברים, כל מיני אמצעים? הרי במדינת ישראל מה שנשאר ירוק זה הגליל. זה רק הגליל, אדוני, ירוק במדינת ישראל. אתה חבל, זה המון כסף, המון כסף, ואז לכל המועצות יהיה פחות כסף. תגיד לי, כמה עולה חיי אדם? מתן וילנאי, כמה עולה חיי אדם? מה זה המון כסף? כל חיי עסקתי בחיי. כמה מיליארדים יש במדינת ישראל? מה זה המון כסף? כל חיי עסקתי בחיי אדם. אנחנו מדינת צורך שבתי, מתן, אנחנו מדינת צורך שבתי, תסלח לי מאוד. לא. אי אפשר להתכונן לשריפה כזאת במיליארדים רבים ותפרוץ פעם ב100 שנה. ותבקש את כסף? כבאית אחד, איפה תתחילה השריפה כבאית אחד? חבל, אנחנו עוסקים בזה הרבה, חבל. אז בואו נתווכח, אנחנו עומדים מאחורי הממשלה ואנחנו מקווים שהכל יבוא בצורה נכונה, אבל זה לא מה שצריך להיות, יבוא יום ונתווכח.